את זה, אחי. סע! אבל זה לא מה שאני אחרון. חמיון! וואי, איזה טעות! יש לו אוטו! החליטי, והמנצח הוא? בוא'נה, נהיה עבד פה, חבל על הזמן. למה לא מצלם אותי גם? זה לא יפה. נתתי לו, לא מסתדר. אבל אי אפשר סיבוב אחד, מה? שני סיבובים, מה סיבוב אחד? אבל מתהפכים, אתה רואה, אנשים נעצרים, מה לעשות? אין מה לעשות. אמנון. בנסו, סע, אתה לא נוסע. לא נוסע, זה המנוע, מה אני אעשה? תעקוף מה אותי. זה המנוע? יש לנו את המנוע! אבל למה סגרת אותי? הופה. מי, אתה ווילי מתנפל? וואי. וואו, אני... רמי! חבר'ה. תעבירינו! אני לא רוצה לבוא מולכם. אני לא רואה כלום. יאללה, עוד קצת. אבי לא עושה משהו. וואי, אבי. רק סידרת לך בנסו לא יכול לשבת במנוע, אין לו דבר. באיזו מה? אצלנו עפנו מהמהירות! באיזו מהמהירות? אצלנו ככה החוצה! איך אני...